ערב טוב, שמחה וגאה לפתוח את האירוע הזה שכולו נשים, נשים מדברות, נשים מדברות על הבמה, ולא סתם נשים, אלא מבחירות הסופרות בישראל. אני מברכת את אסתי חיים על ספרה החדש. אני עוקבת אחרי אסתי גם בטלוויזיה, בכל מקום, ביקורות, פייסבוק, ומחכה לנו ערב מענה. אני בדברי הפתיחה רוצה רק להעלות שאלה קטנה, אפילו לא לתשובות ולא לדיון, אלא רק לחשיבה. אנחנו נקראים ברשם הערוצות אגודת הסופרים העבריים במדינת ישראל. ואנחנו יודעים שהפמיניסטיות היום לא מסכימות יותר שהסופרים כולל גם את הסופרות. בעיקר משרתת את המטרה הזאת מרב מיכאלי בתפקידה כחברת כנסת, והיא דואגת שתמיד יהיה הסופרים והסופרות. אז האם אנחנו רוצים לקרוא לעצמנו אגודת הסופרים והסופרות, אבל הבעיה היא שרובנו משוררים, ואי אפשר להגיד אגודת הסופרים והסופרות והמשוררים והמשוררות. אז אני מאוד מתחבטת בדילמה הזו, כי זה מאוד ארוך, אבל יחד עם זה, בהחלט ראוי שהקול הנשי יישמע, ולכן אנחנו מארגנים, גם ביולי יהיה לנו דליס מראיינת את שרה אהרוני על ספרה החדש, וגם החלטנו לעלות ערב לזכרה של רחל איתן, שידה ושידות, שזה אתה מלאו 46 שנה, מאז יצא לאור, ואני מאחלת לכולנו ערב מענה. אני קצת הלך לי המצבר ונתקעתי בדרכים, אני בחנייה בימי חדרה, אז אתם תסלחו לי ואני מתנצלת שאני לא אוכל לשמוע, אלא אני אשמע את הדיון המוקלט, וערב מענה לכולנו. תודה רבה. ערב טוב. תודה, דוקטור דורית זילברמן, המשך נסיעה טובה. ערב טוב לסופרת יהודית רותם, ערב טוב לך, אסתי גימל חיים, שלספרך החדש סיד, התכנסנו כאן הערב, ולמשוררת יעל גלוברמן. אני מעבירה את רשות הדיבור לסופרת יהודית רותם, ושיהיה לכולם ערב מהנה. בבקשה. תודה נירה. ערב טוב, ערב טוב אסתי, ערב טוב יעל, ערב טוב לכל הקהל שנמצא כאן מאחורי המסך. אני רוצה להתחיל, ועוד מעט יעל אני אבקש ממך לקרוא קטע מתוך הספר, אבל אני רוצה קודם להתחיל, אסתי, אנחנו חברות, צריך להגיד, ברכות חמות להופעת הספר שלך, החדש והנפלא. את אולי חושבת שבימים האלה היה יותר טוב, אולי את חושבת שהיה יותר טוב אם הספר הזה היה מופיע בתקופה יותר רגועה, ולאו דווקא בימי קורונה, אנחנו בוודאי מסכימים איתך, אבל אני לא חושבת שאת צריכה לדאוג. גם בתקופה הזאת, ספר טוב זה תמיד הדבר הכי חשוב, ובמיוחד ספר כזה טוב, כל כך מעולה. אז אני בטוחה שנכון לו עתיד מזהיר בלבבות להרבה מאוד זמן. ברכות. ואולי נתחיל כדי לקבל את הטעם בקריאה... לקרב את המיקרופון, לא שומעים. אולי נתחיל כדי לקבל את הטעם של הספר הנפלא הזה, ביעל שתקרא לנו קטע מהספר הראשון, מהנובלה הראשונה. זה ספר שמכיל שלוש נובלות, והנובלה הראשונה, יעל בבקשה תקראי לנו קטע. בשמחה. אוקיי. Okay. אני קוראת, אני אקרא את את הפרק שנקרא סיד, מתוך הנובלה הראשונה, כן. הימים שלאחר מלחמת המפרץ היו אביכים ומאובקים. רוחות מזרחיות הביאו עמן חול מן המדבר, והכל כוסה בתהבהבות ובאובך. כאילו סבל הטבע מהצתה מאוחרת, נזכר רק עכשיו להתאים את עצמו למלחמה. ואולי הייתה זאת הזהרה. הפחד מסוף העולם חלף אמנם, אבל מעטה הצהוב אפור החדש היה רמז לכך שההצלה זמנית.
אליה לא יצאה מן הבית. היא קיננה. התרגלה מחדש לקירות האלה, לספה הפרחונית, לחדר השינה, לחתם אורו של פנס הרחוב. הרהיטים רוכזו במרכז החדר, הרצפה כוסתה בגיליונות הארץ ישנים, וידה גללה את גלגל תספוג מעלה מטה על פני הקירות. המסקינג טייפ הותיר סימני תלישה ותלעי צבע חיוורים, והיא כיסתה את פצעי הקיר בסיטרי, לבן. היה דבר מה מרפא ביד הנאה על פני המשטחים, שהבחו מבהיקים וצחורים, כאילו יצרה לה חיים חדשים. אלא שלאחר שהצבע התייבש, והרהיטים הושבו למקומם, חזר הבית להיות אותו מקום שאליו שבה בערב ההוא. וידעה ששום דבר לא התרחש, הוא השתנה. התחדש, הוא השתנה. סיד, חשבה, הוא החומר ששפכו על גופות בזמן מגפה כדי לחטא אותן, שלא ידבקו החיים והבריאים עדיין. תודה, יעל. בדיוק על הנושא הזה, על סיד, אני רוצה לפתוח את השיחה שלנו, וגם לשאול אותך, אסתי. המילה הראשונה בספר, בכל ספר, היא השם שלו. וזה סיד, זאת מילה שלא הייתי מעלה בדעתי. זאת מילה כל כך קצרה, כמעט כמו כן, לא. וזאת מילה שהיא יכולה מצד אחד להיזכר מאוד, ומצד שני להישכח גם. אז אני רוצה לשאול אותך עוד לפני, עוד לא סיימתי, אבל קודם כל, אם את חשבת על זה, וחשבת למה את נותנת שם כל כך קצר, וכל כך גם, כאילו לא מעולם המושגים היומיומי. ואת התחלת ב... שוב, זה כאילו התחלת הספר, אז יש לך את המוטו. אחרי השם יש המוטו. אבקת הסיד מכונה גם סיד חי, מכיוון שהחמצן שבו נותן לו חיים. את המוטו הזה לקחת מתוך הוויקיפדיה, שזה גם משהו מאוד מקורי. אני תמיד לוקחת מוטואים משירה או מהתנך, תהילים, משלי, שיר השירים, זה מה שאצלי. ואת עושה, עשית משהו מאוד עכשווי ומאוד חזק. אז זה לא בכדי, כן? בשלושת הסיפורים, ויעל עכשיו קרא לנו את הקטע מהספר, מהנובלה הראשונה, ששם זה הכי קצר. וזה מעניין, כי זה הולך ומתגבר. זאת אומרת, בנובלה הראשונה יש ממש צנה קצרה, שהגיבורה צובעת את הבית, כי היא רוצה להתחדש, והיא רוצה למחוק גם את מה שהיה. בנובלה השנייה, הגיבורה, שהיא מאוד מתדקת, מאוד מנוקת מהגיל המופרך שלה, הנורא גבוה, שבשבילי זה ממש גיל צעיר. אז בנובלה השנייה, אז הגיבורה מנסה להתחבר לבחור צעיר, ודרכו, דרך, היא מזמינה אותו לסייד אצלה בבית, בין השאר, אז הוא צריך כאילו למחוק את העבר המדכא שלה, בעל דמנטי, בין רחוק מאוד, וגם הגיל המתקדם, ופשוט לחדש, להתחדש. וזה כאילו התכונה של הסיד, או המטרה של הסיד בסיפור השני. ובסיפור השלישי זה כבר מתעצם כל כך, שאולי נדבר על זה אחר כך, אבל בואי תסבירי לנו מאיפה צצה המטאפורה המדהימה הזו. אני יודעת, בדיוק מניין היא צצה, את יודעת, הייתי יכולה לומר לך בגלוי, צצה מאיזשהו משהו שהיה ברור לי, אבל... אני חושבת שהיא לא הייתה, זאת אומרת, זה קרה באופן טבעי. זה דווקא נבע מן הסיפורים. קודם נכתבו הסיפורים, ובכל אחד מהם היה איזשהו אלמנט של סיד, שנבע באופן טבעי מתוכם. בנובלה הראשונה באמת, האישה שהיא פוסט-טראומטית, מנסה לצבול, היא רוצה לעזוב את הבית הזה, שבו קרה לה משהו מאוד מאוד לא נעים שהשפיע על חייה, והסיד הזה הוא האפשרות, אחרי מלחמת המפרץ, כשפתאום גם באמת הייתה לזה סיבה, כי היו סימני תלישה של המסקן טייפ וכו', אז היא מנסה לחדש את הבית, לחדש את עצמה, למחוק את העבר, ובאמת יש רק סצנה אחת כזו, וזה קצת, אבא שלי מאוד אהב, והיה מנגן גם במפוחית הבולרו של רבל, הרבה, עד זקנה. וזה הדבר ההולך ומתעצם שם, הוא מאוד מאוד אופייני. ובמובן מסוים, זה גם
התרחש ככה, כי בנובלה השנייה באמת, היא לא רק רוצה לצבוע את הבית, אלא זה גם תירוץ להזמין את אותו עובד זר לאיזשהו מעשה שנראה סביר, כדי שהוא באמת תוכל להיות איתו באיזשהו קשר. אחרי שכל התירוצים האחרים התפוגגו, עזלו, ויחזבו. וגם הוא עצמו אומר לה, כשנשארת איזה פחית, איזה שארית מן הסיד, הוא אומר לה, אתה לוקח את זה איתך, כי אתה יכול אולי עוד להשתמש, אבל אני יכול לשפוך את זה על עצמי, אני אהפוך ללבן, ואני אהיה כמו כל האחרים, ולא אצטרך להסתתר. כלומר, יש פה כבר עוד אלמנט של של השחור לבן הזה, שהוא מופיע גם הוא בספר, של איזה סוג של נידחות של הגיבורים שלו. ובשלישי, כמובן, הוא כבר נהיה מן עניין של חיים ומוות ממש. הוא גם מכסה את העבר, הוא לא מנקה אותו, הוא מוחק אותו. השלולית הזאת שהוא מתבוסס בה, להוציא. זה כבר נהיה ממש אלמנט דרמטי בהרבה. וברגע שבשלושת הסיפורים, באמת, יכולתי להשתמש, בהתחלה חשבתי על צבע, אבל אז פתאום צץ הסיד הזה, והוא כל כך יומיומי, הוא כל כך אפילו טכני, במובן הזה שאנחנו משתמשים בו לסיוד, כלומר אין בו עוד אלמנטים, מלבד אותו אלמנט שבאמת יעל הזכירה קודם, של שימוש לחיתוי. ואני זוכרת כשהייתי ילדה, וכשהיו צובעים את החוץ דווקא בסיד, בבית שלנו, בקיץ, ככה בדומה ליוון, ככה איזה שכונת פועלים על ההר, אז אמרו לי לא לגעת בסיד, כי הוא עושה חורים בידיים. כלומר, הוא צורב, הוא צורב, הוא ממש נטבע, הוא משאיר איזה צריבה בבשר. וזה נראה לי נורא נכון לשלושת הדמויות האלה, שמשהו נצרב בהן. את גם מזכירה שסיד נועד בעבר לחטא גופות, שהיו נדבקות במגפה. מאוד אקטואלי. כתבת את זה בוודאי בלי... לפני שזה קרה. הרבה קודם. כן, אבל אני גם נזכרת שנדמה לי ככה, שגם פושעים שופכים סיד על הקורבנות שלהם, נכון. זה קורה. בכלל, סיד זה גם, מצד אחד הוא חומר חי, כמו שכתוב במותו, ומצד שני הוא גם מכסה, הוא יותר חזק מהמוות, כי הוא מכסה את הצחנה. כן, נכון, הוא מכסה את המוות, הוא בעצם, נכון, הוא מונע מחלות. מחטא את המוות, בדיוק. מחפה. ובכל המובנים האלה, ובאמת הוויקיפדיה, כלומר, אני גם בדרך כלל לא שואבת השראה מהוויקיפדיה דווקא, אבל מפני שהחומר הוא כל כך יומיומי, ואומנם יש דווקא במשנה נדמה לי, יש כמה אזכורים של סיד. מה? אני צריכה לשאול את הבן שלי. יש, אני חיפשתי ומצאתי, אבל אם מאוד התאים לי פתאום, האזכור הזה בוויקיפדיה, סיד חי, כלומר, זה בעצם זאת הגדרה כימית של הסיד, מפני שיש בו חמצן, יש בו חמצן, יש בו חמצן. בדיוק הדבר, האוקסימורון הזה, שיש גם בכל הסיפורים שנע בין היעדר מוחלט של פעולה, איזה אפילו קורבניות, איזה קושי מאוד מאוד גדול, לבין תאוות החיים שלהם. פתאום החמצן הזה שהם כולם זקוקים לו. עם לימון, עם דבש. זה באמת מאוד מיוחד ומאוד מעניין. עם מה שתמיד עושים לי. עכשיו אני אשאל אותך בעיקר על הסיפור הזה. אחר כך נשמע... הסיפור השני. שמתי לב למשהו מאוד מעניין. יש רעשי רקע ולמוד לסגור מיקרופון. עשית את זה במקוון, או... ויצא לך, כמו שיצא לך עם הסיד, שכתבת, ובכל סיפור היה אלמנט סידי כזה, ובסוף חיברת את הסיפורים, וזה מאוד מעניין ויפה. אז שמתי לב שבמיוחד בסיפור הראשון, זיכרון סמוי, יש כל הזמן איזה מין דילוג כזה בין כן ללא. זה לא או-או, אלא גם וגם. וזה כאילו, כל האלמנט הזה, או כל המוטיב הזה, הוא מעורר מחשבה, הוא מציע אפשרויות, לפעמים כותביות, כמו הסיד הזה, שפעם הוא מחדש בזורע התקווה, גם אם הוא אשליה, ופעם הוא מסמל את המוות. מכל מקום, הספר הזה, הוא לא פוסק הלכה. את אף פעם לא פוסקת, ופתאום חשבתי על המילה, אני חושבת שאולי יעל תסכים איתי בתור משוררת, אני חושבת שהעברית היא שפה כל כך חכמה וכל כך פסיכולוגית, יש בה כל כך הרבה, לפעמים, מטענים פסיכולוגיים. למשל, חשבתי על הפועל לפסוק ולהפסיק.
שלא חשבתי עד עכשיו שיש ביניהם קשר, ואני רואה שזה כך, כי למשל, נראה לי שבאמת זה מאותו שורש, זה ברור שזה מאותו שורש. למשל, לפסוק זה לקבוע פסק הלכה. אז כשקובעים, כשפוסקים, אז מה קורה? נפסק משהו. ברגע שפוסקים, אז נפסק. נפסקת המחשבה, נפסק הדמיון, נפסקים הספקות שיש עם הברכה, ונפסקות אפשרויות, ולא אחת, החיים בעצמם נפסקים. אז אסתי, כסופרת, את אף פעם לא פוסקת שום דבר עבורנו. את תמיד מפסיקה את הסיפור, גם כשהוא את לא מפסיקה את הסיפור, גם כשהוא זולג כבר מהדף, כשהוא נגמר, את נותנת לנו עוד אפשרויות לחשוב. כל הסופים הם פתוחים, הם לא נפסקים. הם לא נפסקים. ואת רומזת לנו כל הזמן על אפשרויות נוספות. וככה את גם בעצם מאפשרת לנו להשתתף ביצירת הסיפור, בגיבוש העלילה, בעיצוב הדמויות. אבל, את מרשה לנו להתערב מצד אחד, אבל מצד שני, זה לא שאת מפקירה את הסיפור, לגמרי לא. את בעלת הבית, את סופרת מאוד מיומנת, ארכיטקטית מאוד פעילה ומאורגנת, שכל מילה יקרה לך, ושקולה ורבת משמעות. וגם אם לפעמים נדמה שחוט הסיפור מסתלצל לכל מיני כיוונים, זה חוט מקשר, שמוביל את הסיפור למחוז חפצו, כלומר, למחוז חפצך, אסתי. כשאמרתי שאסתי מאפשרת לקוראיה להשתתף במהלך הסיפור, התכוונתי לתופעה חוזרת במיוחד בנובלה הראשונה, זיכרון סמוי. הזיכרון של אליה, אגב, גם לי את הגיבורה אליה, אני אוהבת את השם הזה, הזיכרון של אליה הוא כמו תח, יוצא ונכנס, סמוי מן העין, סמוי גם מהעין של עצמה. היא מספרת לעצמה את הסיפור כל העת, מדייקת אותו ללא הרף, למרות שכל מה שהייתה רוצה בעצם זה לשכוח. אלא שמשהו בתוכה ממען לשכוח. העונש על האונס, מותר לעשות ספוילר כזה? כן? הוא לא מה שקרה, אלא היא היכולת לשכוח. מדוע כל כך קשה לה לשכוח? האם זה פגם באופייה? האם זה משהו שהוא היה תמון במלכתחילה? והמקרה הזה רק הוציא אותו מן הכוח אל הפועל? האם, אסתי, את רוצה לומר שזה מה שקורה לכל מי שנפגעת ממעשה כזה נורא, חסר אנושיות ופוגעני? גם זה, אם זה רק כמעט קרה? אסתי, את לא עוזרת לנו להבין. מדוע? אבל זה פשוט כך. יש אנשים שסף הרגישות שלהם כל כך גבוה, ודווקא אותם את רוצה להאיר בזרקור דק ומדויק. דווקא את הנענים והמעונים, את החלקאים והנתקאים, דווקא אותם את רוצה לשים בקדמת הספר, בקדמת כל הספרים שלך. ברור שאם הייתה אליה מצליחה לשכוח, למחוק את אותה חצי שעה גורלית מחייה, היא הייתה מרוויחה מחדש את חייה, ומצילה לא רק את עצמה ואת נישואיה, אלא גם מקלה על נוגה, ביתה ועל בעלה נועם. אבל אז לא היה סיפור. לא היה הסיפור הזה, שהוא מופת לשחזור הפעימות הדקות של הנפש. נהוג לשבח אנשים על זיכרונם המשובח, אבל השכחה המוחלטת, מסתבר עם מתנה גדולה מעין כמוה. פעם כמעט קראתי לאחד הספרים שלי, האיש שזכר יותר מדי. כי יש דבר כזה, לזכור יותר מדי. אז תרשו לי בנות, יעל, רק לתת כמה דוגמאות לעניין הזה שאמרתי קודם של גם וגם. איך שמאפשרות לנו לקרוא את הסיפור בשני אופנים. כאילו, את תופרת ומיד פורמת. את אומרת משהו ומיד את מבטלת את מה שאת אומרת. למשל, עמוד 16. מה קרה אז? מה בדיוק קרה? היא לא זוכרת. לא, היא כן זוכרת. זוכרת בפרטי פרטים, מעולם לא שכחה. עמוד 22. היא מתקנת. לא, תתחילי מאיך הגעת הביתה, איך בכלל חזרת, אחרי שהיא שחזרה. עמוד 34. ערכה קניות, הלכה לסרטים עם חברות, ירדה לים, שיחקה עם נוגה, ככל האדם. לא כאחת האדם. היא התחילה ללבוש שכבות של בגדים. עמוד 45. כשהיא עובדת על ההצגה, כשהיא חושבת על ההצגה שעבדה בה, היא חוזרת בה ואומרת, לא על זה חשבה. מה פתאום? משהו אחר לגמרי. על נועם חשבה, על הימים החולפים בלי לעצור. היא חושבת על השגרה ומנסה להפר אותה בנסיעה לצימר, פשוט, בלי נוגה. ואז היא אומרת, לא. בכלל הייתה מוטרדת מפני שתקופה ארוכה הזניחה את יסמין. ועוד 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 דוגמאות
בלי סוף. קצר המצא מלהסתרע. אפילו גם בסיפור האחרון, בסיפור האמצעי אני לא זוכרת את המוטיב הזה, אבל בסיפור האחרון, אז יש פעמיים מוזכרות שיחות, פעם אחת שהדודה של אשתו של לצי, אומרת לו כאילו איך להתנהג עם אשתו ושזה לא בסדר, ואז כתוב שהשיחה הזאת לא התקיימה. אותו דבר גם שנדמה לו שאסתר, אהובתו הסרבנית, הלא מתרצית, אומרת לו, מסבירה לו כל מיני דברים על עצמה, ואז פתאום מדבר שהיא בכלל לא אמרה את זה. זה רק היה בראש שלה. את יכולה להסביר לנו את קצת מהמעבדה הסיפורית שלך? אלה מהלכים מאוד נועזים ומאוד חדשניים, אני חושבת. תודה. אני חושבת שבמובנים, קודם כל, אצל אליה, סיפור הטראומה הוא באמת, הטראומה היא לא משהו שאדם רוצה לזכור, היא באמת משהו שאדם רוצה לשכוח, ורוב האנשים שחוו טראומה, זה לא משנה מה הטראומה, זאת אומרת, היא לא, זה היה על סף, אבל זאת הייתה אלימות, אלימות נצרבה בה, מה יכול היה להיות נצרב בה, הפחד, העובדה שמישהו יכול לעשות דבר כזה בכלל, והביטחון שלה ללכת ברחוב וכו'. וככל שאדם מנסה לשכוח, הוא כמובן הרבה פחות יכול. ומשיחות עם אנשים שחוו טראומות, כאדם שחווה טראומות כאלה ואחרות, אני עצמי, כאנשים שחוו הלם קרב, הם ממעטים לדבר על הדברים האלה, אבל הדברים האלה נוכחים ככל שאתה שותק יותר. ומה שהיא מנסה לעשות בתוך התהליך ריפוי ההרסני הזה שלה הוא באמת לשכוח, אבל זה סוג של אובססיה של, של סוג שהייתי אומרת, באמת רשומון של זיכרון. היא הרי הדברים התשתשו לה קצת עם השנים, אבל הם גם צד השני, היא כבר מספרת לעצמה את הזיכרון, כפי שנדמה לה שהיא זוכרת, אבל יש בה ספקות, היא כל הזמן עם ספקות. אני מכירה מאוד את הספקות, אני מכירה מאוד את הגם וגם, בהרבה מאוד מאוד, מאוד קשה לי להחליט החלטות הרות גורל בחיי. תמיד, יש תמיד את the road that wasn't taken, תמיד את הדרך שלא נבחרה, ותמיד בעצם אולי שם יש, אולי הייתי צריכה לבחור את הדרך הזו. זה קיים, במיוחד כשהאישה הזאת מנסה להיזכר בטראומה כדי להשתחרר ממנה, אגב, זה גם מתאים גם לספר הקודם, גם לאנשי פינות, היא מוכרחה לספר אותה לעצמה כדי להשתחרר ממנה, והסיפור הזה יש לו כל מיני צורות. יש לו כל מיני צורות מפני שהיא לא באמת זוכרת את כל הפרטים. חלק מהפרטים הם כאלה שהיא סיפרה לעצמה. חלק מהפרטים הם כאלה שהייתה רוצה שיקרו. דברים שהייתה רוצה שיקרו, שאכן שוחחה עם החברה, ושוחחה איתה בראשה. אחר כך היא כבר אולי לא יודעת, שוחחתי אותה או לא... כל האמת היא כל כולה מאוד שברירית בעיניי. ותמיד אומרים שהאמת היא מוחלטת, בעיניי היא שברירית, בעיניי היא מאוד סובייקטיבית, נגיד ככה. זאת האמת, אנחנו רואים את זה בבית משפט, הרי היא פוחדת ללכת למשטרה, זה אומר כך וזה אומר כך, ויש אמת אחת, אבל מהי האמת? ואנשים מאמינים במה שהם אומרים. אז הנפש שלה היא שבורה כל כך, והסיפור גם היה מוכרח, העדות הזאת הייתה מוכרחה להיות שבורה, היא לא יכלה להיות עדות של כך היה, עכשיו היא ניגשת להתלונן, והיה סיפור כזה מאלף עד תו, זה סיפור ששבר אותה, ומפני שהוא שבר אותה, שבר אותה נפשית, אז גם הזיכרון שלה וכל המהות שלה שבורה, וברגע ששבור, שום דבר לא החלטי, שום דבר, אין במה להיאחז בכלל. וברגע שאין במה להיאחז, ואין סיפור אחד חזק שאפשר לומר, בזה אני יכולה להיאחז, זה הסיפור, ועכשיו אני אוציא את האמת לאור, אלא האמת שבורה, והזיכרון שבור, והניסיון, והחיים שבורים, אי אפשר לספר אותו באופן קוהרנטי, אי אפשר לספר אותו כך היה מאלפתיו, אלא הוא מסופר מתוך הנפש השבורה שלה. וברגע שהוא מסופר כך, הוא כמו מראה שעיקו אותה בפטיש. היא המון רסיסים. וכל רסיס בעצם אפשר לראות בו בבואה אחרת. וזה בדיוק מה שקורה לה. ובסיפור האחרון, אני חושבת שבחג לשמח אין את זה, מפני שדווקא שם הגיבורה הזו חנה היא מאוד, מאוד ברורה. היחידה שברורה, ברור לה מה היא לא אוהבת.
לא ברור למה היא כן אוהבת, ברור למה היא לא אוהבת, וברור לה גם מה היא רוצה. היא רוצה עוד לילה אחד של אהבה. וזה נכון שהיא צעירה יחסית, 69 זה לא גיל זקנה, זה סף זקנה, היא גם אומרת את זה, זה כמו ציון ביניים, של תלמידים לא חכמים ולא טיפשים. אבל זה כאילו המלחמה האחרונה שלה. בטח, בטח. לא, בגלל איך שדיברתי ומה שאמרתי, אני חושבת עכשיו שאמרת את זה, שבנובלה הזאת, בנובלה השנייה, וחג לשמח, את עדיין עושה תנועה של בנייה ופרימה, עד גבול מסוים. אבל כמו ששמתי, ההיזכרות אצלך היא חלק בנובלה הראשונה והאחרונה, משהו לא רגיל, זאת אומרת, זה לא נזכר, יש פלשבק, או זה חלק מכל ההווה, זה כמעט פעילות אקטיבית, שזה גם כן מתחח כל הזמן את הטקסט, זה המרקם, וההיזכרות הזאת היא כמו, היא נוכחת עד די כך, שהיא, למשל, כמו הליכה. אנחנו נגיד בבית, נשארתי בבית, או אני בעבודה, אני תוך כדי עשייה, אני הולכת לכאן, אני ניגשת, אני יושבת, אני חולף ליד החלון, אני נעצרת ליד המראה, אבל הרגליים עובדות. ההיזכרות אצלך היא כל הזמן קורית כמו הליכה תוך כדי חיים. ואת כל הזמן פורמת את ההווה עם העבר ואת העבר עם ההווה. ועכשיו שדיברתן, בסיפור השני, את עושה את זה באמצעות העתיד. נכון. גם מה שאת לא רוצה, אבל את כל הזמן בהווה שהוא מתוחח, כאילו, כמו תולעים כאלה של... והשליחות שם, התולעים, הם באות מהעתיד פתאום, מהזקנה, ממה שאת לא רוצה. כן, נכון. זה יש את זה על רוצה, לא רוצה, בגלל זה יש בזה חיות נכון, מסוג אחר. נכון, יש שם אבל... גם את הדואליות הזאת של מצד אחד. זה לא אחד קרה, לא קרה, אלא היא רוצה, לא רוצה. נכון, רוצה, כן. לא רוצה, ומצד כן. אחד לא רוצה להזדקן, מצד שני תשוקת החיים הזאת, מה היא כן רוצה כן. מאוד נכון. חזק. זה נכון, סמיד גם וגם, אני מסכימה. בשמחה, כן. כן, חג לשמח, יעל. אני אקרא עכשיו. מהנובלה השנייה שנקראת 69. המספר הדהד לי במוח עם כל צעד שעשיתי בדרכי חזרה מסדנת הכתיבה האוטוביוגרפית במרכז התרבות הדתי הקרוב יחסית לביתי. אמנם אני אתאיסטית, לא מאמינה בדבר, אבל זה היה המקום היחיד שבו היה קורס כזה, ואני רציתי לכתוב משהו מתולדות חיי. בעצם, רציתי לצעוק, הלו, הייתי כאן, חייתי על האספלט הזה, בעיר הזאת. עשרות אלפי פעמים צעדתי ברחובות האלה, גררתי את עגלתו של יותם, ליוויתי אותו לבית הספר, נסעתי לעבודה, חזרתי מהעבודה, יצאנו לבילוי, הלכתי לחנות, ניהרתי הביתה, חלפתי בדרכי אל מחוץ לעיר, אל מחוץ לארץ. נפלתי לבורות הנפש שלי, קמתי, זחלתי, אכלתי את עצמי, בכיתי, שתקתי, השתגעתי, איבדתי, אחזתי, שרדתי, רקדתי, אבל הסתפקתי במילים כתובות, חברות, שסיפרו איזו בדיה על בסיס הזיכרונות שלי. צעדתי מהר. המפגש הסתיים מאוחר מן הרגיל, והשעה הייתה אחרי 9. הרחוב הראשי הפך למזללה אחת ענקית של מסעדות וברים. חבורות של עשרות צעירים התגודדו בפתחי המסעדות, ישבו על כיסאות גבוהים על המדרכה, צעקו בקולי קלות כדי להתגבר על צבחת המוסיקה. שתו בירה ואכלו מיני מאכלים שצעירים אוכלים. המבורגרים טבעוניים או משהו דומה. חלפתי על פניהם. הם לא ראו אותי. לאחרונה, אני סופרת את הצעירים שחולפים על פניי ברחוב. צעיר אחד, שניים, שלושה, עשרה, 33. ולעומתם, את המבוגרים. הנה אחד, שניים, ארבעה. כל ראש סב שיער או פנים שיש בהם קמת מעורר בתחושת נחמה קלה. כאילו נתקלתי בבין ארצי בנחר. אחרי השעה 9, המבוגרים מעל גיל 40 נעלמים מן הרחובות. צעירים ועוד צעירים. הם לא רואים אותי. הפכתי אוויר. שנים עבדתי על בניית נוכחות בעולם.
ועכשיו איבדתי אותה שוב. אז כאן אנחנו רואים, הקטע הזה שאת קראת, יעל, כל כך יפה, אנחנו רואים שהנושא של הסיפור הזה, של הנובלה הזאת, הוא הגיל. הגיל הוא מוטיב מאוד חזק בספר, בשני סיפורים. בסיפור חג לשמח, ובסיפור סיד. נדמה לי שרוב הסופרים, לא משנה באיזה גיל, אוהבים לכתוב על אנשים צעירים. או לפחות, או בגיל, נגיד, הביניים. אבל את, כמה שאת אומרת, את כאילו כותבת על הגיל בעיניים מזרות אימה, ואת גם מדגישה הרבה פעמים שאת עוד לא הגעת לגיל הזה, אז אני לעומתך, אני עברתי את הגיל הזה, ונשארתי בחיים, וגם אני אפילו מאוד מאוד אוהבת את הגיל הזה. אני גם אוהבת, אני גם מרבה לכתוב כבר מזמן דווקא על הגיל הזה, כי זה מעניין אותי, דווקא הגיל הזה מעניין אותי, כי אלה אנשים הגיבורים בגילים היותר מתקדמים, אני לא יודעת, יש כל כך הרבה שמות, גיל הזהב וגיל הזה וגיל הזה, אני באחד הספרים שלי כתבתי, קראתי לזה גיל הנחת, כי אם יש נחת, כן, אם יש נחת אז זה גיל הנחת, אצלי זה גיל הנחת למשל. אז הגיל הזה, הגיל השלישי, הגיל הזהב, הגיל אני לא, לא יודעת, פעם המילה זקנה לא ירתיע איש, ולהפך הזקנים בתנ״ך הם האנשים הכי מכובדים והכי חשובים והכי, והמנהיגים והנישאים מעם. והיום הנושא הזה של גילנות הוא דווקא מתחיל קצת לבעבע, ואני חושבת שזה מאוד נכון לכתוב על אנשים שבאמת יש להם עבר, ויש להם עדיין הווה, ויש להם אולי העתיד שלהם באמת, מתקצר והולך למרבה הצער, אבל יש הרבה מאוד, יש על מה לכתוב. יש בשר, יש על מה לכתוב, יש להם חיים. ולכן אני מאוד מתפעלת ממך שאת בחרת לכתוב על השכבת גיל הזאת. אז יש להם הרבה פעמים הווה מתמשך, לא רגוע, תלוי מי כמובן. ובכל זאת אני רוצה שתסבירי לי את העניין שלך, תסבירי לנו את העניין שלך בגיל הזה, ולמה את כותבת עליו כל כך הרבה בספר הזה. ויש לי עוד שאלה שאולי תחברי אותה, אם כי היא לא כל כך קשורה. הסיפור האחרון, סיד, הוא כמו מתכתב, או כמו ממשיך את אנשי פינות, הספר הקודם שלך, שהוא זכה בפרס ברנר, והוא בכלל ספר גם מיוחד במינו. אז תעני לנו, אם את יכולה, על שתי השאלות, אולי תמצאי גם קשר ביניהן. כן, יש אולי קשר מן הסתם, זה באמת איזה עורק מתוך אנשי פינות הסיפור האחרון, סיד. קודם כל, אני חושבת שעם ההתבגרות, לא חייבים להיות בני 69, לא יותר, לא פחות, אני חושבת שכולנו חווים את ההתבגרות, ובכל גיל שאתה נמצא בו, נדמה לך שזה הגיל המבוגר ביותר שאפשר להגיע אליו, והלאה, נדמה לך איך בכלל להתמודד עם זה. מעבר לזה, אני חוויתי את הזקנה של הוריי, למשל, שתמיד איכשהו הורים הם קצת צעירים בעיניך, עד שלב מסוים, הם הורים ואתה ילד, לא תמיד זה ככה, אבל במובנים מסוימים. והזקנה שלהם קצת הלמה בי, הייתי אומרת, היא הייתה קשה, והשפיעה עליי מאוד. התהליך הזה, הזיכרון שוב שלי מהם, קודם כל כילדה, או התמונות, אני זוכרת שהרבה פעמים כשהייתה באה מטפלת, הייתי שולפת את התמונות של הוריי, שתראה כמה יפים הם היו כשהם היו צעירים. שאגב, הם לא, זה הספר הראשון שהם לא חווים. ואני חושבת שגם ההתמודדות הזאת עם היעדר, שאחר כך מגיע בעצם היעדר המוחלט הזה, ולעבור את הספר, כאילו היו מאוד, אבא שלי היה מאוד מאושר עם כל ספר, שלא היה בטח שמח עכשיו. אז זה איזשהו הומאז' לאיזושהי חוויית התרוקנות שחוויתי איתם, של הקשיי הזקנה, על כל המובנים שלה, גם המובנים של החיים שמתרוקנים בגלל בריאות לקויה,
הקושי מול מוסדות שונים, איזשהו כיפוח שאנשים מבוגרים עוברים כאן בארץ שלנו. ומבחינתי האישית, זה בכל מיני מובנים, זה ככה קצת ההתרוקנות מהנאורים, מהיופי הזה, מהיופי החלק, הרהבתני הזה של הנאורים, והקבלה של עצמי כאישה מתבגרת, זה לא תהליך פשוט, יש בזה איזושהי מידה של טרגיות בעיניי, למרות שאני חושבת שאנשים מבוגרות הן יפות מאוד, איכשהו החברה, ובמיוחד היום, עם כל המסכות השונות שאנשים שמים עליהן, קוסמטיות ופלסטיות, כאילו לא, אתה לא יכול להתבגר בנחת. מעבר לזה, אני עצמי חוויתי איזושהי חוויה טראומטית בריאותית, והבנתי פעמיים שיש לזה סוף, שזה לא מובן מאליו, שאני רואה נוף, את מפרץ חיפה כל פעם שאני מגיעה לחיפה, שזה גם יכול להיגמר, וכמו כלום, אני לא אהיה כאן, ולאף אחד זה לא במיוחד יכפת, מלבד האנשים הקרובים וכולי, אנשים באים והולכים. וזה מאוד העסיק אותי, כי בדומה לגיל מבוגר, גם כשאתה חולה באיזושהי מחלה, יש לך את ההתמודדות הזאת עם ההיעדר הקרב אולי. אני חושבת שזה קרב אותי יותר למבוגרים מאשר לצעירים. ומהמקומות האלה, איכשהו נולדו הסיפורים האלה, גם בראשון היא אומרת שיש לה את הכרטיס אזרחית ותיקה הזאת, שהיא לא רצתה, אבל היא משלימה עם זה, כי זה עולה רק 3 שקלים ולא 6. והם כולם גם לא הקשישים הפריבילגיים שיש להם המון כסף, נאמר, או שהחיים נפלו לרגליהם, אלא הייתה בחיים איזושהי החמצה, איזה קושי. בסיפור האחרון אפילו קושי גדול, של טראומה על טראומה, שואה ואחר כך אישה ומשפחה לא כל כך מתפקדים, ואחר כך היעדר האהבה הזה שהוא כל כך קמע אליו, הוא גם לא שייך לשום מקום, הוא אפילו, הוא נאלץ לביים גיוס לצבא בעצם, הוא לא שייך, ואני חושבת שלא כל זקנה היא כזו, אותי עניינו הזקנים האלה, מפני שהם לא סופרו, מפני שאני חושבת, כי ליבי יוצא אליהם. שוב, את כאילו... ליבי יוצא אליהם, תמיד, איכשהו. כן, אלה הדמויות שלו. אלה הדמויות, הדמויות קצת מזרח אירופאיות, קצת מהגרות, קצת אפילו דור שני שלהן, או אנשים שנאבקים על חייהם, כן, נאבקים על מקומם, נאבקים על... על הזכות שלהם לחיות חיים טובים. ושחיים, שחיים גם בשני זמנים וגם בשני מקומות. נכון. מהגר איפשהו מהבהב בין... תמיד. כן. תמיד, ולכן גם אולי הדואליות הזאת, כי הם אף פעם לא שייכים לגמרי למקום אחד. הם תמיד שייכים לכמה מקומות, גם הנסיעה הזאת לבודפשט בסיפור האחרון, ומצד שני הם גם לא שייכים. הם שייכים ולא שייכים, לשפה, למקום, לגיל, לחיים עצמם, וזה שובר את ליבי כל פעם מחדש, ואיכשהו יש שתי קשישות שאימצתי עכשיו בקורונה, והייתי מדברת איתן בטלפון, ועושה את התמלות וככה, וכל אחד תגרה ממקום אחר לגמרי, ממזרח וממערב, ממזרח וממזרח אירופה, נקרא לזה ככה. ומשהו בתלישות המסוימת הזאת, שיש לאנשים שהגיעו ממקום אחר שהוא טראומטי, מאוד מדבר על ליבי. זה קשור מאוד, הסיפור האחרון לא נכתב, הוא לא חדש, האחרים חדשים יותר, הוא נכתב, בגרסה הראשונה נכתבה כשכתבתי את אנשי פינות, וחשבתי לצרף אותו, ולהכניס אותו ולשלב אותו, והעורך שלי אז, יגאל שוורץ, טען שזה לא כדאי, שזה לא נכון, ובסופו של דבר הסכמתי איתו, ואני גם שלמה עם ההחלטה הזאת, ואני גם חושבת שמי שלא קרא את אנשי פינות, זאת נובלה שעומדת בפני עצמה, אבל היא עורק שלה במובן של האנשים, נורא מעניין אותי מה קורה לאנשים מסיפור לסיפור. יש לי גם סיפור אחד ברקדנית שחורה בלהקת יחיד, נובלה, הנובלה המרכזית,
ששם הגיבורה הוא דבורי, ויש לה מין אמא ככה שעומדת בחלון, באיזה חצר, באיזה שכונת פועלים בחיפה, ומלבד בהייה היא לא עושה כלום, ולשני ילדים שמשחקים באיזה חצר, לבדם, כי אין עוד ילדים בסביבה, מין ילדי מהגרים. ואני אוהבת לנדוד גם למקומות אחרים, כמו הגיל, כמו הטראומה האחרת, אבל באיזשהו אופן, הטראומה האחרת היא פיתוח של של הטראומה הגדולה, כי כל הטראומות האלה הן איכשהו, הקטנות והגדולות, הן איכשהו מתחברות יחד. אז מה הטראומה הגדולה? הטראומה הגדולה זה השואה שלו. זה הפליטות. הפליטות, הדברים שהם בלתי נתפסים שהוא עבר להוציא. אני רוצה לעשות רגע אחד הפסקה, קודם כל, רק להגיד משהו, איזה רעיון, שאני לא יודעת אם הוא עלה בדעתך, אבל לגיבורה בספר בסיפור השלישי, בנובלה השלישית, קוראים אסתר, שזה שמך. אז זה לא במקרה, כן? חוץ מזה, אסתר. אסתר, היא ישר זורקת אותי לאסתר המלכה. קודם כל, בעיניו היא מלכה, בעיניו היא נסיכה, בעיניו היא... שנית, גם שתי האסתריות, גם אסתרות, שזה בעצם כוכבים, כן? אסתר. שתי האסתריות האלה, שתיהן מנסות להציל אנשים, להציל את אסתר המיתולוגית, הצילה את עם ישראל. אסתר מהסיפור, היא היבט קטן ועלוב של אסתר המלכה, אבל היא בעצם גם ניסתה להציל אנשים. היא נכשלה, אבל הוא מאמין לה, לוצי מאמין לה, שהיא הצליחה להציל, לפחות את עצמה היא הצילה. אז מעניין אותי אם את חשבת על זה. כן, בהחלט, עוד ושוב, אורק שקשור לאנשי פינות, ששם בעצם... ובשתיהם, סליחה, בשתיהם הדודים, הרי מרדכי, הוא לוקח את אסתר לארמון. וגם פה בסיפור, הדוד אומר לה, תלכי ותצילי. הדוד אומר לה, זאת באמת הקבלה, שזה אנלוגיה, כן, טרגית, גם אסתר המלכה בעיניי טרגית. לגמרי, לחלוטין, היא ויתרה על חייה, היא עושה דברים ש... כן, הלכה את חכמה... מלך הטיפש הזה. כן, נאלצה, ולחלוטין, ויתרה על תרומתה, ויתרה על הרבה מאוד דברים. כן, גם הגיבורה של אנשי פינות בספר הקודם, הסיפור מתחיל בזה שהיא עושה עבודת דוקטורט, או תואר שני, אני כבר לא זוכרת אם היא עושה דוקטורט או תואר שני, על אסתר, והיא לא מסיימת אותה. על אסתר כפקת של סתירות, והיא לא מסיימת אותה. וגם שם יש מין שילוש כזה של העבודה שלה על אסתר ממש, אסתר נייני ואסתר אני, והאמת היא שהשם הזה שאני נושאת, הוא על שמה של אחות צוותי שלא שרדה, מתה בשעת לידה, ושמעתי את הסיפור הזה כל חיי, בילדותי, לא, את קרויה על שם הדודה הזאת והזאת, שזה השמה העברי, והיה לי איזה שיח כזה פנימי לגבי השם הזה, והחלטתי לתת לו כבוד, ולהכניס אותו סוף סוף לאיזשהו, הוא היה הרבה שנים שם ישן כזה, אף אחד לא קרא לי אסתר. יש לי איזה 80 אלף שמות אחרים, אבל לא אסתר. אסתר, כן. זה גם נורא שם הונגרי. אגב, אני יהודית, זה השם ההונגרי שלי, זה לא השם העברי שלי. אז זהו, אז... אנחנו שתינו מאותה תפוצה. שתינו מאותה תפוצה הונגרית. אנחנו לא בדיוק אותו דבר. כי את אומרת, אוצו. אוצה. כן, כי זה באמצע. נכון, אי אפשר להגיד. אוצה. את אומרת לאצי. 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 לא, אני אומרת לאצי. אי אפשר לכתוב את זה. לא, אי אפשר. אני רק רוצה לומר לך בעניין המבטא, שכאשר הייתי בבודפשט בפעם האחרונה, עם חברה הסופרת שלנו, דיברתי הונגרית, שוטפת. חשבה לי הונגרית השוטפת, ועד כדי כך חזר לי אפילו המבטא, שהם חשבו שאני מקומית. והצלחנו, זאת אומרת, ולא עבדו עלינו במוניות, כי הם אמרו, חשבנו שאתן תיירות כשעלינו, אמרתי, היא תיירת על השנייה, אני לא. אבל מבטא היה נכון, אבל אתה קולט אותו כשהוא אתה בסביבה שמדברת את השפה. כן, חייבים להיות שם. בהחלט. אבל עליי, כשאני מדברת הונגרית, אומרים, מה היא אמרה? כי את השכחת אותה. אני דבקתי בה, אבל... האמת היא שהאסתר הזאת, גם לתת לה כבוד, וגם משהו באסתר נייני הזו, הוא שוב, הוא גם וגם. מצד אחד היא רוצה להציל, ואפילו
מראית העין שלה היא זוהרת, היא יפה, היא, היא, היא מין פאם פטל כזו, היא אישה שמסתכנת. ומצד שני, וכובשת, ומצד שני, היא גם חיה שם לבדה, היא מנקה בתים למחייתה. יש לה את הצדדים האפלים שלה, היא לא ממומשת, כלומר, הכל גם וגם. אני חושבת שכל החיים הם גם וגם. יש שיר נורא יפה של אהוד מנור ומתי כספי, לא דיברנו עוד על הזקנה, ולא תיארנו את חינה. אל תדאג. התופת לא יבוא מחר, לא יבער מחר, אז בוא ושים ראשך על קר. והשיר הזה פשוט הזדמזם לי כל זמן שקראתי את הסיפור הנפלא הזה, את הנובלה הנהדרת הזאת, וזה כל כך כאב לי, כי לצי המסכן הזה, אף אחד לא אמר לו, אז בוא ושים ראשך על קר. כל החיים, והוא לא אדם רע. הוא לא צדיק גדול. אמנם הוא קצת, הוא לא צדיק, אמנם הוא קצת אלים פה, והוא קצת כנראה פוגע גם בבת שלו, שזה מרומז מאוד, מאוד בעדינות. אבל בסך הכל הוא אדם שיכול היה להיות בנסיבות אחרות, אדם טוב, עוזר, אחראי, אבל הכל נגדו, הכל נגדו. אין לו פיסת, מה שדיברנו קודם, נחת, אין לו פיסה אחת קטנה. וגם אסתר, גם אסתר היא יכלה להיות אישה יותר טובה, היא הרי כל כך אכזרית כלפי עצמה. הרי אם היא הייתה קצת נותנת לו לאהוב אותה, אז אולי גם לה היה יותר טוב בחיים. והיא לא יכולה, היא לא יכולה. הנסיבות, כל הזמן הנסיבות, הן בעצם הגורל, הן מקשיחות את האנשים. נכון, וזה כל כך עצוב, זה סיפור כל כך עצוב, ואת לא מרחמת עלינו, ואת לא מרחמת עליהם. מאוד ריחמתי עליהם, ומאוד היה לי עצוב, אבל זה הסיפור שלהם, לא יכולתי לכתוב אותו אחרת, ואת יודעת בדיוק איך זה, וקצת החזרתי לך על שובי נפשי, שגם שם יש קשיים לא פשוטים לגיבורה המבוגרת, שסיפור נגמר באופן פחות רצוי ממה שהיא הייתה רוצה. אנחנו לא תמיד שולטים בחיין של הדמויות שלנו, לפעמים יש להן מה לומר, ואלה הן חיין, בדיוק כמו את האנשים הקרובים לנו, אנחנו מנסים להפוך אותם, לנשות, לגרום לחיים להיות טובים יותר, אבל לא תמיד אנחנו מצליחים. אז אותו דבר כאן, זאת מערכת יחסים מורכבת, וזאת הייתה הדרך שהוא היה מוכרח, זאת אומרת, אלה הבחירות שלו. והוא גם תוצר של הנסיבות, יודעת. הוא תוצר של הנסיבות, אם כי אני חושבת שהרבה פעמים אנשים שהם תוצר של הנסיבות יכולים לבחור לעשות כך או אחרת, אבל הוא לא יכול להשתחרר מהצורך הזה באהבה, והוא לא פגש המון נשים, מסתבר, אז הדמות היחידה שהייתה באמת קרובה אליו, לדעתו כפי הנראה, ואליה הוא נשא עיניים, הייתה ככה חלק, היה לה פצע דומה, והיא באה ממקום דומה, לא סתם שניהם חוזרים להונגריה, לביקור. היא עשר. כלומר, הוא דבק בה, משום שיש בה מה שחסר לאשתו, מפני ש... ומצד שני, יש בה את אותם... היא באה מאותו מקום, ויש לה את אותם כאבים בעיניו. כן, בהחלט היה לי עצוב, אני... זה סיפור עצוב מאוד, אבל אנושי מאוד, במובן הזה שיש הרבה אנשים שחיים ככה, ויש הרבה אנשים שציפו שאחרי שעברו תופת, פתאום יהיה להם פיצוי. אני חושבת שמה שהיה לי ברור כשהתחלתי לכתוב את הסיפור הזה, זה משהו ששמעתי מישהו קרוב מאוד אליי אומר, שאין מכסת סבל. שאנשים שלפעמים הגיעו משם, סובלים יותר מאשר למרות שמגיע להם לקבל פיצוי על הסבל הזה, ולחיות עכשיו חיים טובים. והם לא, לא. הם לא גם בגלל השעידים שבתוכם, שהם לא יכולים לבחור אחרת, וגם בגלל המציאות שהרבה פעמים תופחת על פניהם. כן, וזה לא היה כאן באמת להתקלם פה. אז זה באמת סיפור מאוד, הוא אדיר. אני בכל זאת מקווה שדבור היא הבת שלו כן באה ומצאה. כן, זה לא נגמר, יכול להיות. לא, כי באיזשהו מקום כתבתי שהוא כתוב שהוא, מישהי כתבה שהוא גוסס, הוא מת. אז אני נורא... לבחירת הקורא. אני כמו שצריך להיות אופטימית, כן. אז אולי תקראי לנו קטע מתוך סיפור. סיפור נפלא.
יש פה, שוב, בנובלה הזאת היו המון קטעים שרציתי לקרוא, אבל היה משהו שלא יכולתי להתנגד לו. אסתר מוזכר שהיא כותבת, היא כל הזמן כותבת, והיא מזיזה, לצו, הדמות הגברית, האבא, או הבעל, כל הזמן, כן. הוא אף פעם לא קרא שום דבר שהיא כותבת, וזה גם הדבר שמחבר אותה עם הבת, דבורי. עכשיו, אנחנו רואים פה מה שקורה זה שאסתר נפטרה. היא שוכבת במיטתה בחדר השני. כן. זה התחלה מאוד דרמטית, ואז זה הולך לדקויות. לצו נתקף רצון לסייד, זה היה חלק מהדברים שהוא היה עושה, הוא היה מתקן וצובע בשבילה. אז הוא מטפס לבוידם, הוא רוצה לצבוע איזה קטם לחוט שם, לחסות אותו בסיד. זה אקט מתחיל פוזיטיבי, זה משהו של התרסה נגד המוות. חכי, תכף תפרמי את זה. אני קוראת את זה בגלל שמה שקורה עכשיו זה שלצי נפל מהבוידם, מהסולם. וכנראה, הוא פצוע, כנראה הוא חיבל באגן. מפרק כן, הירך, או כן. משהו קרה לו שם. אוקיי. Okay. עכשיו, יחד איתו נפלה קופסה של סיד, ומשתפשטת עכשיו במסדרון לידו, ונפל הספר שמסתבר שהיא כן הוציאה לאור, ספר אחד. עכשיו, הוא רק נפל, והוא מתחיל להתכסות בסיד. אוקיי? כן. עכשיו, כתוב שם שזה במרחק 4 מטרים ממנו, והוא קושי זז. ברגע שלטי שם את היד על הספר, וקרא קצת מתוך הספר, שהולך ומתכסה בסיד, הולך ונמחק. הייתי חייבת לקרוא את זה, שזה יישאר גם בזום. כי מי יודע מה יקרה עכשיו פה. זאת אומרת... זה הפך לקטע שאני חייבת לקרוא מהנובלה השלישית. בהתחלה אני אקרא קטע ואני אדלק, יש פה קטע ש... הוא זה לצי. הוא שלח את ידו לעבר הספר שטבע בסיד שהלבין את דפיו, כאילו חזרו לבטוליהם. טרם הודפס עליהם הסיפור. 40 סנטימטר, 40 סנטימטר הפרידו בינו לבין ספרה של אסתר. הוא ניסה למתוח את גופו. התנועה גרמה לו לפלוט ענקה, ובכל זאת היטה את גבו והתמתח עוד קצת. ייסורי העצמות כמו ניתקו מן הבשר. 20 סנטים מן הספר. הוא מוכרח להגיע אליו, לנסות לקרוא, לגלות סוף סוף מה הסוד הגדול. הנה, אחז בזנב הקריחה. גרר את הספר על הרצפה והניח אותו לימינו, דפדף ביד אחת. המילים נעלמו תחת שכבת הלובן. הדפים נדבקו זה לזה. הוא ניסה לנקות את הצבע באצבעו. הסיד חרך את האור ועיכל את הנייר, אבל הוא התעקש. משקפי הקריאה שלו אינם איתו, אבל כך, במרחק מן הדפים, אולי יצליח לפענח משהו. קרא פסקה ארעית, שאותיותיה החברות נחשפו, ותרשי לי, יש פה פשוט קטע שלא עובר בקריאה, כי יש מילים ומחק, מכן? אני ממשיכה, אני חוזרת אל לצי. לצי התנשם, ניסה להניע הרגל, ליישר אותה, אבל הכאב בלה את כולו. שוב התנשם, ניתוח בלי הרדמה, אל תשכח את זה. ושרדת, אמר לעצמו, תשרוד גם עכשיו. הפך קבוצת דפים בחפו וניקה את הצבע ככל שאפשר. המשיך לקרוא ונסער. הוא אסף רוק בפיו ורוקן אותו לכף ידו. עם רוקו ניקה את המילים שנמחקו בסיד. בלילה, כשהדירה הצפופה הייתה מלאה הבל פיות ונשימות שינה תרופה, התעוררתי פתאום. מוטיקו, בעלה של אולגה, שהיה צעיר ממנה ב3 שנים, ישב על המיטה שלי. הוא נגע בזרועי ולחש, את המפתח שלנו, את יכולה לעשות משהו. הייתי כמעט ילדה, לא הבנתי למה התכוון. הוא המשיך, כשאת עוברת ברחוב אין מישהו שלא מפנה מבט, אנשים מוכנים לעשות הכל בשבילך. את נראית כמו מרלין דיטריך אסתר, כמו מלאך. אני יודע מה נעשה. מחר
נשיג לך את השמלה הכי יפה שנמצא, ובשעה 2, כשמותר לצאת מכאן, את תלכי ישר לאנדרשי אוצו, ישר למפקדה, ישר למשרד של זה שאחראי על היהודים. את תסתדרי, אני יודע. תקרבי למי שצריך, תחייכי ילדונת, רק את יכולה. וכשתהיי שם, בתוך הפה של המפלצת, תוכלי לדאוג שיוציאו אותנו מהרשימות, שיחזירו אותנו לבתים שלנו. תוכלי להציל אותנו. תודה, קראת יפה נורא. אני רוצה להגיד משהו לסיכום, ואחר כך אולי נשאיר מקום לשאלות. יש לנו קצת זמן? כן. אני באה מבית הונגרי אורתודוקסי מאוד מאוד דתי. נדמה לי שאתם פחות. ככה יש לי הרגשה. בכל אופן, אצלנו במשפחה. בבקשה? אמי הייתה, אמי וסבתי היו דתיות, אבל לא אורתודוקסיות. כן, אז אני באה מבית מאוד מאוד אורתודוקסי. בהונגריה היו שלוש קבוצות של יהודים אורתודוקסים, שזה מה שהיום קוראים להם חרדים, אבל הם עבדו. הם עבדו. הם לא ישבו ולמדו. כולם עבדו. קבוצה אחת הייתה הנאולוגים, שזה רפורמים, ובאמצע הייתה קבוצה שנקרא שטטוס קוו, וזה כמו קונסרבטיבים. אז אנחנו היינו בין האורתודוקסים המאוד מחמירים, ואצלנו היה נהוג שאמהות יהודיות מתפללות על ילדיהן בהדלקת נרות של שבת, ונמצא חן ושכל טוב בעיני אלוהים ואדם. אז אני חושבת, אסתי, שבספר הזה הגעת לפסגה של בשלות, של אנושיות, של חוכמה ושכל טוב. את מוצאת חן ושכל טוב בעיני אלוהי הספרות, ובעיני אדם, הקוראים שלך, ואני ביניהם. תודה על הספר, ותמשיכי. תודה רבה, את כל כך נוגעת לליבי. ועכשיו, מי שרוצה לשאול... אם יש שאלות, איך עושים את זה, אני לא יודעת, בזום, אבל אם יש שאלות. תודה רבה לשתיכן על הדברים היפים שאמרתם, ועל הקריאה הנהדרת הזאת. ואני גם רוצה להודות, לפני שאנחנו מסיימים, לנירה פה שעובדת קשה ועשתה עבודה מדהימה, לדורית שדיברה כל כך יפה, ויקראו לנו סופרות או משוררות, או סופרים או משוררים, מצידי שיקראו לנו איך שרוצים, העיקר שנכתוב. כן. אני רוצה להודות מאוד מאוד לאליזה ציגלר, העורכת הנפלאה שלי ולהוצאה שלי, ולשרי גוטמן הנהדרת מאחוזת בית, ולצוות שם, מיכל פייקין ובר וסמי ונורית, ובאמת כולם, ולדובי אייכנוולד ולמפיצים, אז למה הדורה של הספר? אז בכלל משמח, בימי קורונה לא ציפינו בכלל. אז ולכל מי שהקשיב לי פה, אז שאלות, בבקשה. שחר ואלה, שאני לא יודעת, שבאמת רק עכשיו התוודעתי להם, שעשו את העבודה הטכנית כאן, תודה רבה לכם. כן, אוקיי, אוקיי. חברים, למי ששאלות מוזמן? אתם מוזמנים לפתוח את המיקרופונים שלכם ולשאול שאלות? אני יכולה לומר כמה דברים, אבל הם לאו דווקא שאלה, הם איזשהו סוג של הערות. בבקשה, תציגי את עצמך. שמי אילנה, וגילוי נאות, אני חברה של אסתי, משנים. אני ככה אגיב באופן מאוד ספונטני, הייתי אומרת אפילו רגשי, קודם כל לא קראתי את הנובלה האמצעית, אני אתמול מלאו לי 69, ואמרתי לאסתי שאני אומרת אותה, כי אסתי כל כך מצליחה להפנט אותי ולהשפיע עליי בכתיבה שלה ובכלל באישיות שלה, שלא רציתי להיכנס לגיל 69 משוחדת. אז ממש אני עכשיו אמורה לקרוא את הסיפור, את הנובלה האמצעית, אבל כן קראתי את הראשונה והאחרונה. אני גם מסכימה לגמרי עם מה שאמרת, אני חושבת שאסתי כאן הגיעה לאיזשהו סי, באמת, של בשלות, ופשוט אני קראתי את שתי הנובלות בשקיקה. עכשיו, קשה לי מאוד לעשות את ההפרדה. סליחה? אמרת משהו?
לא, לא, שומעים אותך. את יכולה להמשיך. קשה לי מאוד לעשות ההפרדה בין אסתי החברה לאסתי הסופרת. זה דבר קשה. זה קשה. זה דבר קשה. אבל עדיין אני חייבת לומר שאחת התחושות שהיו הכי מרכזיות לי בחוויה האישית שלי, בסיפור הראשון, בנובלה הראשונה, אני ממש הרגשתי כאילו איזה סוג של התעללות דרך הדמות הראשית בי כקוראת. באמת, הלוך חזור הזה, שני צירי הזמן, הרמזים שאולי הלוך ושוב לספר במשטרה את מה שהיא עברה ובסוף לא. כאילו היא כל הזמן, יש איזה מתח תת-קרקעי שלא מרפא, והיא כאילו מצליחה כל כך יפה, אסתי, לשמר דרך זה שהיא חושפת ומסתירה, הולכת קדימה ואחורה. והסוף דווקא היה לי, אני אמרתי לאסתי שאני פרצתי בבכי בסוף, כי זה היה לי איזה סוג של נחמה, של איזה אפי אנד, של איזה תיקון, של איזה פיצוי, שכל כך היה חסר לי בסיפור, בנובלה האחרונה, ששמה זה כאילו מן הפח אל הפחת, כאילו הרגשתי שאסתי משמרת, אפילו כקונספט, את זה שהגיבור יסבול ויסבול, ומסבל לסבל, גם ברמה הרגשית מול אסתר, שהוא כל כך אוהב אותה, וגם מה שקורה לו שם, שהוא נופל, בפח הסיד, כאילו מן הפח אל הפחד, אל הפחת, ואני לא יודעת, אני הבנתי מאסתי שדווקא הנובלה האמצעית, יש בה איזה סוג של הומור קצת. תתעודדי, אבל יש קצת הומור, כן. כן, זהו, אני, הלילה אני אתחיל איתה, אסיים את הספר, אבל אני חושבת שיש לאסתי איזה, היא מצליחה להעניק גם באנשי פינות, כל הספרים שקראתי וקראתי את כולם, היא מצליחה להעניק חוויה באמת ייחודית לקורא, יש איזו תחושה של שותפות, יש איזה, אני הרגשתי אינטראקטיבית תוך כדי הקריאה, כאילו היא לוקחת את הקורא בחשבון ונותנת לו לפעמים איזושהי אשליה שהוא שותף. לפעמים הייתה לי הרגשה של מוטיב של דלתות מסתובבות, של הסרט, של זה כן היה או שזה לא היה, או שזה עוד אופציה שאולי היא נותנת ונותנת לי איזושהי אפשרות לחשוב שאולי גם אני יכולה להמציא איזה משהו מדומיין משל עצמי. אז תודה אסתי לאהובה, זו חוויה מדהימה היה לקרוא איתה, ויש לי עוד איתה. תודה רבה, אילנה. תודה. יש עוד מישהו שרוצה לשאול? או להוסיף? יש עוד שאלון? מישהו נוסף? אני בכל זאת אוסיף עוד משהו, אם אפשר. לגבי הנובלה השנייה, את הבאת את הציטוט של מתי כספי, לא דיברנו עוד על זקנה, וזה היה מדהים שלי ממתי כספי דווקא זכורה השורה הראשונה שלא דיברנו עוד על אהבה. וחשבתי על הנובלה השנייה שעכשיו רק מתוך מה שאתם קראתם, שהיא כאילו עוברת שם ברחוב וכולם צעירים, ולא יכולתי שלא לחשוב על הימים של אסתי ושלי באבן גבירול, צעירות, סטודנטיות, שכל החיים לפנינו, והשורה האחרונה של מתי כספי, כאילו, מי בכלל התייחס אליה? כאילו, היינו כולנו עם תחושה של אהבה, והכל עוד לפנינו, והיכולת שלך, אסתי, פתאום לראות את ה, להיות מודעת למקום הזה, שבעצם אנחנו היום האנשים המבוגרים שחוצים ושקופים, ואולי לא נראים, כי החיים שייכים לצעירים, זה משהו שאני למשל לא חשה אותו כשאני חולפת שם ברחובות של תל אביב, כשאני מגיעה אליה, אלא להפך, אני כאילו מרגישה שאני חוזרת באיזה מנהרת זמן לאותו אבן גבירות. כן, אני יכולה להבין את זה. אבל האמת היא שעכשיו עם המצב הנוכחי, עם ההפרדה, עם הסלקציה הזאת, נקרא לזה ככה, בין צעירים למבוגרים וכולי, במקרה יצא כך שהדברים האלה חדים הרבה יותר. נכון. יש עוד שאלה או שזהו? כן, אני מדברת נילי גולד, אתם שומעים אותי? כן.
אני, אז גם אני חברה של אסתי, אבל, אבל אני חברה שלה באמת בגלל הספרים, זאת אומרת, קודם קראתי ורק אחר כך התחברנו, או בזכות יהודית קציר שהפגישה בינינו, אבל, ובזכות חיפה שקושרת אותנו. אבל רציתי להגיד שמאוד מרגיז אותי שאומרים שהספרים האלה הם על זקנים, כי הספרים האלה בכלל לא על זקנים ולא על זקנה, הסיפורים. הסיפורים הם על החיים, ועל החיים, והלצי הזה הוא בן אדם צעיר, ולאורך הסיפור פוגשים אותו... פוגשים אותו כאדם צעיר, והעולם הפנימי שלו, והזיכרונות, והוא חוזר לחיים שהיו, ובאותה מידה גם אסתר, שחוזרת לבודפשט בזמן הכיבוש, והיא גם חיה שם, וגם האליה הזאת, בסיפור הראשון, בנובלה הראשונה, היא יותר צעירה מאשר זקנה. הקטע של הקטעים האלה של הפלשבק, הקטעים המאוחרים עם הבת הסוררת, המבוגרת, שלא רוצה להיעתר לאהבת אמא או לסבלה שלהם, זה כאילו הערת שוליים, אבל עיקרו של הסיפור זה אלה החוויות שבאמת קרו, והגדולה באמת בכתיבה הזאת, שהן, החוויות האלה מופיעות בזמן רווה, הן לא מופיעות רק כזיכרון, הן מופיעות גם, הן גם ממשיכות לחיות. זאת אומרת, נכון. כשהיא זוכרת, הדברים האלה הם גם פלשבק, אבל הם גם, אתה נמצא שם באותה חצר עם החתולים ועם החושך, ואישה צעירה שהבת שלה נמצאת בגן ילדים, כל העולם נכון. הזה חי. ואי אפשר... נכון, זה עולם רצוף, לא רק זקנה, נכון, נכון? וזה הרגיז אותי, למרות שהביקורת בארץ הייתה נדיבה ויפה ומעריכה, אבל ההצטמצמות הזאת והגילאות הזאת, אלה לא סיפורים על אנשים זקנים, אלה סיפורים על אנשים. על אנשים. אני מסכימה איתך, שאלה סיפורים על בני אדם. תודה רבה. תודה. תודה ליעל גלוברמן, תודה ליהודית רותם, תודה לך, אסתי גימל חיים, על הספר הנהדר הזה. האירוע הבא שלנו יתקיים ביום חמישי הבא, ב-2 ביולי. זה יהיה אירוע שצביקה ניר, יושב ראש אגודת הסופרים, ישוחח עם פרופסור רפי וייכרט ועם המשוררת חווה פנחס כהן על שיר של טוב יריבנר, פרסום על כך יצא מחר. תודה רבה לכולכם על שהייתם איתנו עד עכשיו, ונשמח לראות אתכם באירועים הבאים. ערב טוב, אנחנו לובשים את המסכות חזרה ושבים לרחוב, כן. תודה.